בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים בתחזית גלים, יום ראשון, ה-28 באפריל, השעה עכשיו 10:30 בבוקר. אז חברים, בוקר נחמד מאוד של גלישה, היה לנו השעה כבר טיפה מאוחרת. בשעות הבוקר המוקדמות היו גלים נחמדים מאוד של 40-40 פלוס, אולי אפילו התקפות של חצי מדי פעם. כרגע הים עדיין עובד, שולח גלים מדי פעם, אבל ירד לאזור ה-30-40. גלים בזמן של 7 שניות, ים נחמד בעיקר להשתעשע, לא איזשהו ים חזק ומטורף. גם בשעות הצהריים והערב הגלים האלה ממשיכים בזמן של 7 שניות עם רוחות מערביות, צפון מערביות בינוניות. טמפרטורת המים 22 מעלות, לי באופן אישי נעים כבר בלי חליפה לגמרי, אבל יש אנשים שעדיין עם חליפות קצרות. מחר יום שני גלים די נמוכים באזור ה-20-30 בזמן של 6 שניות. יום שלישי בבוקר ים מסודר באזור ה-30 בזמן של 7 שניות. גם בימים רביעי וחמישי הגלים ממשיכים איתנו לאורך כל שעות היום ובקרים עם גלים מסודרים, אבל לא גבוהים במיוחד באזור ה-30, אולי 40 בהתקפות. נמשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן אתכם. עד כאן העדכון חברים, שיהיה לכולם חג שמח.